תשמעו, זה שיר נורא בעייתי לנגן על הגיטרה. אבל בכל זאת אני אנסה. אני מתייחס לעצמי, לא אכפת לי מהסערה שלך. בשנה האחרונה של הלימודים שלי בבר אילן החלטתי לעשות טיפול פסיכולוגי, כי אני חולה נפש, ועשיתי גם טיפול קבוצתי. האמת היא שאחד הסיבות שהחלטתי לעשות את זה כדי לנסות לכתוב שירים, רעיונות וכתיבת שירים. ומה שהבנתי בטיפול הזה, שבסופו של דבר, איך שלא נסתכל על זה, כולנו זקוקים לחום ואהבה. וזה זה מסתכל. הוא יהיה יצליח, אני מוכנה. Thank you.